הזה הוא על מישהו זה פה פריסטייל ברמה, אוכל אותם, שורף את הבמה, אולי אתם תבינו שהכוונה היא לא לטייפ. זה אותם מפרק, אני שונא כל שהמוח שבינתיים אתה מוביל, עושה פה הוא השתי, ושורף את כל משקים האלה, הם לא הטייפים, לא סתומר אותך עם הבלייק, אבל אני לא רוצה שאתה תהיה מאלה שמתלוננים, מאלה שבוכים, שאותם לא אוהבים, ושאוהבים יותר את הלבנים, יאללה די להתבכיין, יש לכם מספיק תנאים, כאילו. עושה פה פריס וזה לא תיסני, את העצבים מכניס לאנשים פשוט, אוקיי, בשירים שלך יש די שעה, השירים שלי לא מלאים, טמטום, השירים שלי הם לא בשביל הספור, השירים שלי הם בשביל לקום מהכאב, ובגלל זה אני כותב, גר, אם את המוזיקה שלי אתה לא אוהב, אז תבין שאני עליך שם 1000 זין, וזה קוראים לי שם פס, כן, שם פס, מדבר גס, אני לא מנומס. אתה יותר כחול גם אם יש דרדסיו. אתה לא מבין שאני, אם אף לא נכנס, בין שאני משתין עליך דרך הנכנס. אחלה של פריסטייל. חרוזים ואני בכלל לא מנסה להתאמץ. אחי, אני... שאחת לא צריך לתקוף אותי כי אני בשמיים כמונץ, אתה מבין? אני אותם דורס והגוף שלהם קורס, הם לא מבינים שאני בא פה לחסל אותם. אני שונא את אחותם ובאתי להשאיר את אחותם. תשתים מהסמים גמל, רוכב על כולם כמו גמל, אתה מבין, אני בא עם אפילו שאתה לא תיגמל ממנו בחיים. זה כמו הסמים הכי ממכרים שקיימים. מזהה את האמת יותר טוב ואני פוליגרף. אני רואה אותך, בעצם אני לא רואה אותך כמו גרף, אתה מבין? משתמש פה במטאפורות, זה לא באמת מגניב, אבל אני אוהב את זה, סתם בשביל פריס, סים, אתה מבין? ניסים שלי כואבים, ניסים שלך מנחמים, וואלק, אנשים את הניסים שלי תואמים ולהם זה לא נעים. אני אוהב לשחוט גם את כל מי שרעים וגם את אלה שטובים, לא אכפת לי אם מגיע להם או לא מגיע להם. שוקי שם זין, אם אתה מהרב שלו מנמנם, אחי, מהרב שלי אתה נרדם, כי הרב שלי ממכר כמו הרואין וקוקאין, אתה מבין? אני שם עליך 1000 זין, יאללה תפנים. אוקיי, ב2.5 דקות פה כמעט אני אוכל אותם, אני שורף את הבמה ולאט לאט לאט אני עולה ברמה. כל הזמן אנשים פה משחקים אותה, אני לא מאמין פה לאף אחד מהדמויות. אתה דניאל יונה כתסקאי, כי אתה דמות דניאל יונה כריסקילר. קרא לי ג'ף הרוצח, כי אני קילר, אתה מבין? זה מטאפורות פשוטות, לא מנסה להיות רמה, פשוט סתם בא לי לעשות פריס בשביל להביא לעצמי דרוגה, אתה מבין? ביי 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 ביי